חילות המין האנושי מירושלים ממשיכים לענות אותי עם דקירות בעברי הגוף וזמזום בתוך המח, והפליצות האלה גם עושים עלי ניסויים שהלכתי לאכול עם המשפחה. אני מסתכל על זה על השולחן, אז הם עושים לי זמזום בתוך המח כאילו מדובר בכפר ערבי, כמו שהם היו עושים לי על כפר ערבי, אז עכשיו הם עושים לי על זה, ימח שמם ושם זכרם. זה לא מזכיר לי כפר ערבי, הם בדרך כלל עושים לי את זה על כפר ערבי, פתאום הכפר ערבי הפך להיות זה, מטוסים בשמיים וכפר ערבי, עכשיו זה פתאום הפך להיות זה גם. החזירים בני החזירות האלה שבכלל כותבים עם שגיאות כתיב בשפתיים שלהם, דבר שאפשר לראות אותו גם מדי ערב במהדורת החדשות המרכזית ולא רק במקומות אחרים. ימח שמם ושם זכרם, והשעה 7:10 הם עושים לי גם דקירות בגב בצד ימין למעלה כל הזמן שהמגנט לא נמצא. ביום חמישי השארתי אותו בעבודה. ימח שמם ושם זכרם, וכל רגע הם עושים לי דקירות בגב בצד ימין למעלה ובשאר איברי הגוף, וזמזום עוצמתי ופוגעני בתוך המוח, תוצרת ישראל. מעצמת הייטק המטומטמים האלה, שה-35 שנים לא נתקלתי אף פעם בשום תוכנת תוצרת ישראל שיש מה לעשות איתה. ימח שמם ושם זכרם, חוץ מסיפורי מעשיות אין להם כלום לחיות אדם האלה. ככה בתוך המוח, זה החרה שלהם, הייטק, ימח שמם, מטומטמים. עוד 10 דקות רבע שעה אני אעשה עוד סרטון, כל 10 דקות רבע שעה אני אעשה סרטון, והשעה עכשיו 9:11, ימח שמם ושם זכרם.